רוצה להציג לכם משהו שלמדתי במיד ג'רני, שזה בעצם מחולל תמונות של בינה מלאכותית, שיכול למעשה לשמש אותנו רבות ביצירת חללים אימרסיביים, תכנים לחללים. אז למדתי בעצם איך עושים רקע שמתפרס לנו על שלוש קירות. אני רוצה להדגים לכם, אני נכנסתי למיד ג'רני, לדרך הדיסקורד, סלש אימג'ן, ואני יכול סתם להחליט עכשיו שאני רוצה רקע של מדבר, דזרט. עכשיו, כדי לקבוע את גודל התמונה, אני לוחץ מקף מקף, AR, שזה בעצם קיצור של aspect ratio, רווח, ואז אני קובע את היחס של התמונה. אם יחס של תמונה של מסך אחד זה רוחב של 4 וגובה של 3, אז זה 3 קירות, זה בעצם רוחב של 12 על 3, הגובה נשאר אותו דבר. בוא נלחץ Enter ואני אראה מה יקרה. מיד ג'רני בעצם מביא לי פה ארבע סוגים של תמונות של מדבר. נחכה שהוא יסיים את הרינדור שלו. כמובן שאם התמונות לא מוצאות חן בעיניי, אז אני יכול פשוט לנסות מחדש עד שאני אגיע למשהו שאני כן רוצה. אבל נניח שמאוד אהבתי את התמונות, והתמונה הימנית מלמעלה, אני לוחץ על U2, שהוא בעצם בוחר את התמונה השנייה. וניתן לראות שהוא יצר לי ממש תמונה שאני יכול לפרוס אותה על שלושה קירות, אוקיי? עכשיו, התמונה יכולה להיות כתמונה סטטית, ומי שמבין קצת בבינה מלאכותית יכול לחלק את התמונה לשלוש, להכניס אותה לפיקלאבס, או ל-runway, ואז אפשר בעצם גם להנפיש את התמונה. זאת אומרת, הרקע שלנו יכול להיות גם בעצם וידאו. זהו, מוזמנים לנסות.